בעזרת השם השבוע פרשה, פרשת כי תבוא, עם ישראל מצווה על מצוות הביקורים. אומרת לנו התורה, כל פעם שיש לאדם שדה, התאנה שלו ביקרה, הקפנים שלו ביקרו, יצא פרי ראשון, הוא קושר עליו גמי. כאשר מגיע החג, הוא לוקח את התאנה, הוא לוקח את הענבים ועולה איתם לבית המקדש, ואומר, ריבונו של עולם, תודה רבה על כל מה שנתת לי. חברים, תזכרו תמיד, הכרת הטוב זה הבסיס לשמירת תורה ומצוות, זה הבסיס לעבודת הבורא, וחברים, זה גם כן הבסיס לחיי אישות משותפים, וכל מי שנמצאים איתנו מסביב. הכרת הטוב, לראות את הצד השני. התורה מטביעה בנו את זה כל הזמן, אנחנו פותחים את הבוקר עם מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי, ברוך אתה השם פוקח עיוורים, ברוך אתה השם מתיר אסורים, ברוך אתה השם זוקף כפופים, כי על הכל חייבים להודות. כשבן אדם מתנהג בצורה של הודעה, הרי כל השערים נפתחים בשבילו, הכל נפתח בשבילו. אתם יודעים, רב משה פיינשטיין, אחד מגדולי ישראל, ענק שבענקים, הוא היה בן אדם כבר מעל גיל 80, היה לו פגישה עם אחד מאנשי עסקים שם בארצות הברית, קומה רביעית, בניין, רב משה פיינשטיין מגיע לאוטו אחרי הפגישה, הוא בא לצאת, ואז הוא אומר, עצור רגע, אני צריך לעלות בחזרה. לא, עבודה, שכחת משהו? עזבו, אני חייב לעלות בחזרה. חברים, רב משה פיינשטיין, מעל גיל 80, מטפס בחזרה 4 קומות. הוא מתנשף בדרך, הוא עוצר, שוב פעם הוא ממשיך, הוא דופק בדלת, בא למשרד, פותח לו, כבוד הרב, בקומות, אני יודע בחזרה, כבוד הרב, שכח משהו? אמר לו, כן, שכחתי. אתה הכנת לי כוס תה ובאתי להגיד לך תודה רבה. לא, כבוד הרב, באמת, 4 קומות. אמרו לאנשים, כבוד הרב, עם כל הכבוד, יכולת להגיד לנו, אנחנו היינו אומרים לו תודה רבה. אתה היית צריך לעלות 4 קומות? אמרנו, תקשיבו טוב. מי שתה את כוס התה, אני או אתם? אני שתיתי את הכוס תה, אני מחויב להודות עליה. התודה היא לא רק אמורה כלפיו, היא אמורה כלפיי. התודה היא באה ממני, בשביל שהאישיות שלי תהיה יותר שלמה להודות על מה שנתנו לי. אם הייתי שולח אתכם להגיד תודה, זה לא היה משנה בשום דבר. שטיפסתי 4 קומות, נתתי מעצמי מאמץ פיזי, מאמץ רוחני, כדי לבוא ולהגיד לבן אדם הזה תודה, זה עשה בתוכי משהו. חברים, זאת העבודה שלנו כל הזמן. לזכור להודות, אם אתה זוכר להודות לקדוש ברוך הוא, זכור להודות לאנשים שסביבך, וממלכה כולך תהפוך להיות תודה אחת גדולה. שבת שלום.